עבור ילדים בין גיל, בין, בגילאי בין 14 ל-18, 19. אני בא, אני רואה פירמידה, כל הגבעים. מ-14 עד 18, איזה 60, 70 ילד. וואו. שבו, יאללה. מה זה? אני שואל אותם, חבר'ה, אנחנו רוצים לדבר קצת על חג שבועות, זה לפני שבועות. מה זה חג השבועות? חג? כן, חג של מה? אז אחד אמר לי, מה זאת אומרת? זה חג המים, משפריצים מים. אמרתי לו, טוב, משפריצים מים זה אני יודע, אבל זה לא החג. אסור להשפריץ מים, כי אם אתה משפריץ על הבגד זה בעיה של כיבוש, אבל מה זה? מה זאת אומרת מה זה? חג, מה? חג, אני יודע, מה זה? אמרתי להם, מה? קיבלנו בחג שבועות! כל אחד מסתכל על השני, רבותיי, ילדים גיל 17, 18, 19. מה, קיבלנו משהו? אני לא קיבלתי כלום. אתה קיבלת משהו? לא. אחד עושה לי, המדינה! אמרתי לה, המדינה זה בייר, יא אבל. מה זה המדינה? איך הגעת לסיוון? חבר'ה, לא, כמעט בכיתי, אני רוצה לצחק אתכם. לא יאומן כי יסופר ילדים בבית ספר חילוני מדינת ישראל. לומדים חינוך ממשרד החינוך ואינם יודעים מהו מתן תורה. מהו החג העצמאות האמיתי של עם ישראל, מתן תורה, שמה ישראל היום הזה נהיית לעם, לאדוני אלוהיך, אינם יודעים מילה וחצי מילה. מתן תורה, מה זה מתן? הם לא יודעים כלום. חברים יקרים, איך יכול להיות שאני ניגש לקראת משהו שאני לא יודע לקראת מה אני ניגש? הייתכן רבותיי, קלה מתחתנת, סלחי לי, מה? מזל טוב, תודה, תודה. מה? לא יודעת, אמרו לי שאני מתחתנת. אמרו לך שאת מתחתנת. עם מי? וואלה, לא יודעת. זה בחור, לא יודעת מי זה. מה זה? את משוגעת? מה זה? את לא יודעת מי החתן? לא יודעת, לא יודעת. רבותיי, ייתכן שעם ישראל הולכים להתחתן עם הקדוש ברוך הוא ביום חתונתו ויום שמחת ליבו ואינם יודעים מי האבא שלהם? אתה הולך למתן תורה, חפץ חיים פעם ראה יהודי שרוקד בשמחת תורה, קנה חתן תורה, והוא רוקד עם התורה ומזיע. קרא לו החפץ חיים, אומר לו רבי יהודי, זה פעם ראשונה בחיים שלי, זה היה יהודי שלא היה באף פעם ללמוד תורה, פעם ראשונה בחיים שלי שאני רואה חתן שרוקד עם הכלה והוא אפילו לא מכיר אותה. אמר לו, אתה קנית חתן תורה ואתה אפילו לא מכיר את התורה, אתה פעם לא בא לפה לשיעורים. מה אתה חושב, עיקר לקנות חתן? מה זה חתן תורה? אתה חתן, אתה חסן, מלך מרוקו אתה. איזה חתן? איך יכול להיות חתן שאינו מכיר את כלתו? איך יכול להיות רבותיי אדם הקורא לעצמו יהודי בן של מלך, עשו לי ברית, אני יהודי, מישהו יגיד לך גוי אתה כועס? ואתה אפילו לא מבין מה המשמעות של המילה יהודי. אתה לא יודע. מה זה יהודי? עוד לאום, יש סיני, צ'רקסי, יש יהודי. ככה, חס ושלום. אנחנו לא עוד עם, אנחנו העם. רבותיי, אנחנו לא עוד עם, אנחנו העם בידיעה. תכניס לראש שלך. אתה בנו של מלך ששישים הם המלאכות ושמונים, שבעים הם המלאכות ושמונים פילגשים. ועל עמות אין מספר, מלא גויים. אבל אחת יונתית אמיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. עם יחידי, אתה אחד ושמך אחד ומיך עמך כישראל גוי אחד. מה זה גוי אחד? עם אחד.